כזה. זה מה שמדהיג אותה. כולנו בדירה הזאת, באלטשטאט, חשבתי כשבפעם הראשונה הלכתי לשם. איזה יופי, לגור בעיר העתיקה. ממש ליד המקום שבו גתה נולד. אנחנו 12 שם, וכולנו לבד, בדירה הזאת עם פראו שטאגל. היא מחזיקה את המקום הזה ששייך לאיזה קפיטליסט. יהודי? כנראה. איך שלא יהיה, הם כולם שם כל כך פתטיים ומעניינים. לאחד יש אובססיה לרכבות, משחק בהן כל הלילה. כן? לפני יומיים אחד הדיירים מגניב אישה על החדר שלו. היית צריך לראות איתה, בת 45 לפחות, עם חזה עד הבטן. איזה מסכן, בטח מיואש לגמרי. כן, אני מבין. פאוסט עם המחשבות המופשטות שלו, מעלה בעוף, רוחות מפוחות שמדברות בכרוזים, והשד עם הלהטוטים שלו, והשכן שלך עם הרכבות שלו. הר דוקטור, מה אני צריכה לעשות? אני אף פעם לא אצליח בבחינות ככה, נכון? הספר שלי על גתה לא עזר לך קצת? שני הרומנים שלך נראו לי קצת יותר מציאותיים. אני מצטערת, זו אשמתי. והאיש הזה שדופק כל הזמן על הדלת שלך? זה היה דווקא מובן, הוא מתבלבל. אתה מבין, יש גם שתי זונות באותו הבית. שתי זונות זה מעניין. תקשיבי, אני רוצה לחשוב על זה קצת, את העלית פה נקודה חשובה. משמעותו של פאוסט לדורנו, לדור שלך. למה שלא נקיים סמינר פרטי נוסף בקרוב מאוד הערב? חסידה? בעצם הוא די נחמד, האיש הזה שדופק על הדלת שלי. כן? גבוה מאוד, שיניים לבנות, יפות, זה רק הוא עלה לי על העצבים. מאוד, זאת אומרת, הוא לא אנס או משהו. אומרים לו לא, והוא מקבל את זה לגמרי בשקט, אתה יודע. טוב, אם את לא מעוניינת זה בסדר, חבל, סליחה על ההתמדה. הנה, אני שוב עושה את זה, סליחה. למה אני מבלבלת לך את המוח עם השטויות האלה, דוקטור? היא נגעה ביד שלי. לא, הבגדים שלנו התחככו זה בזה במקרה, הז'קט שלי והשמלה שלה, אני אהבתי אותה בשמלה הזאת, אני מודה. כן, אני אשמח לבוא הערב מאוד. אם אתה לא מדי עסוק, דוקטור, זה יהיה נפלא. ג'רני, זה כמו בית סוהר פה, אני רוצה ללכת הביתה. אמא, תקשיבי, הבית עכשיו כולו מלא תחר, היה צינור מפוצץ. זה לא משנה כל עוד יש אוכל, אני רוצה לחזור למיטה שלי. בסדר, אבל אני קראתי לאינסטלטור. למה אני לא יכולה לבוא אליך הביתה לשבוע? אמא, את יכולה לבוא לשבוע, אבל מה יהיה איתנו אחרי השבוע, מה? מה? הכי טוב זה לגמור עם עצמי, זה יחסל את כל הבעיה. היא מאחרת. אמא שלך, הנערה, התזמורת, היה לך ערב צפוף. מוריס, תקשיב, שום דבר שאני נוגע בו הוא לא אמיתי. שום דבר, כל החיים שלי כאלה. אולי אני באמת בצרות, אז מותר לי קצת לרחם על עצמי. תקשיב, היא הייתה מאוד חיוורת וחמודה, זה היה הרושם הראשון שלי. עומדת בפתח, רטובה לגמרי. השערות שלה נטפו מים והשמלה שלה כולה מים. תקשיבי, אני אוסיף עוד קצת פחם לאש, את רטובה לגמרי. יורד מבול, אז תקחי את החלוק שלי. לא אכפת לי להיות רטובה. אני אמזוג לך קוניאק, את אשתי? כן, בבקשה. תודה. גברת אלדר הלכה למיטה, זה לא אומר שאחרתי, הולכת למיטה מוקדם. אחת התענוגות שלה זה לקרוא במיטה. פראו שטאגל יקרא אותו. הייתה לה תאונה, לא מי יודע מה, היא כבתה את הזרוע שלה בזמן הבישול, אז כן, אז לקחתי אותה לבית חולים שיחדשו לה את זה. היא בסדר עכשיו, אבל זה לקח את כל הערב, לחכות ולחכות. רוצה קצת בשר מושן ולחם, הלכתי לקחת לעצמי את זה שהגעת. בעצם אני רעבה, תודה. לעזור לך? לא, יש לי כאן הכל. הילדה הזאת בהחלט מעוניינת בי, האם אני מעוניין בה, זאת השאלה. אולי, תקשיבי, את לא יכולה לעשות את כל הדרך בחזרה למורה שלך עוד הלילה, עוד בבול. אז תקשיבי, אני אוריד לך כמה סביבות. הספה הזאת מאוד נוחה, אני ישנתי עליה בעצמי. דוקטור, אני לא יכולה לישון כאן. גם כאן. עוד לא ירדנו לעומק הבעיה, איך שלא יהיה. אתה מבין? אני לא מאמינה ברוע. לא כמו שגטה כנראה מאמין בו. ואתה? הנה, בדיוק על זה אנחנו צריכים לדבר. זה יכול לשמש לך מפתח איך לחדור לעומק של פאוסט, מבינה? תראי, הבוחנים הם תמיד מצפים לאותו סוג של תשובות לשאלות הסטנדרטיות, אבל אם מגיע סטודנט עם גישה מקורית באמת, לוקח יצירה שמתייחסים אליה ברצינות ומתייחס אליה באותה רצינות, היא מגרה אותי, אלוהים. ממש מגרה אותי. תמיד חשבתי שהיה בי איזה פגם חמור, אף פעם לא חשבתי שיש בי את היכולת לאהוב. באמת לאהוב.
אם תביא לי את הסמיכות, אני אציע את המיטה, דוקטור. כן, אני אביא לך. את אוהבת שני קרים או אחד? שניים, בבקשה. אם אפשר. אמרתי לך שהצטרפתי לנאצים. ג'וני, המציאות תופסת אותי בגרון, יש שבשמיים, אלוהים אדירים. זאת המציאות. אנא, אני חושב שיותר טוב שאומר לך את זה. החודשים האלה, באת אליי לסמינרים. אז מה שקרה זה שפשוט התחלתי להיקשר אליי באופן רגשי. אליי? ברצינות. כן, אני לא יודע אם זה קרה, פשוט נקשרתי אליי. אני אוהבת אותך, ג'ון, אני אוהבת אותך, אני לא מאמינה, אני אוהבת אותך כבר חודשים, ואתה אוהב אותי. כן, אני אוהב אותך. ולא עמד לך. הייתי קצת עמום מהתגובה שלה. פאניקה. קצת, כן, הייתי מבועל, אתה מבין למה אני נכנס, יש לי משרה מצוינת, שלווה נפשית, אישה, ילדים, ופתאום אני קופץ ישר למים. אתה מבין, הייתי ממש מפוחד. האדם האחרון שרציתי לראות היה מרלן דיטריך. פעם לא אהבתי אותה איך שלא יהיה. סוץ בלתי ידוע, מטווה ללא תקופה, אל תוך ליבך שמוע, מאישה יפה. אם רק תישיר עיניך, עמוק אל תוך עיניי, לבך יחדם לכת, שבוי מכל סבור. שוב מתאהבת לי מכף רגל עד, כך אוהב לעד, עד נצח. אתה מבין, מוריס, יש לי אישה טובה, נראה די טוב, בית. שלושה ילדים נהדרים, אני אסף הצטרפות לנציונל סוציאליסטי, שלב חדש בחיי, לתת לעצמי להיגרף לתוך רומן עם אישה, אתה מבין מה הלכתי לעשות? מוריס! הילדים שלי, מה יהיה איתם? לאן אוכל ללכת, איפה נחיה אנו ואני, בבית הדירות המלוכלך הזה, לא היה שם אפילו גן כמו שצריך. אני הייתי זקוק לגן. ואלן, איך יכולתי לעזוב את אלן? נרדמתי. כשהתעוררתי אלן כבר הייתה ערה, שקועה באיזה ספר חדש על טכניקת המקלדת. התעוררתי ולא הצלחתי שוב להירדם, הערתי אותך? לא, הסטודנטית הזאת הגיעה בלילה אתמול, רטובה עד העצמות. ירד מבול, אז נתתי לה כמה סמיכות כשנעמדת בסלון. זה בסדר, יהיה לה מספיק חם? נתתי לה כמה סמיכות. תקשיב, אני רוצה לדבר איתך. החלטתי להצטרף למפלגה. הייתה לי שיחה ארוכה עם אבא שלך. צודק באופן עקרוני. כן, אמרת לי את זה, מי ייתן לארוחת בוקר? אני אתן לארוחת בוקר, עוד לא סיפרתי לך על ההחלטה שלי. הנחתי שבסוף אתה תהיה הגיוני. תקשיבי, אני עושה את זה כי אני אוהב אותך, את יודעת את זה. נכון? אילו הייתי רק אני לבד, אני הייתי לוקח סיכון, אני עוד לא בטוח בעניין היטלר. את מבינה? כן. אני אוהב אותך ואת הילדים. זה טוב. זה כל התשתית של חיי, אני לעולם לא אעזוב אותך. למה שתעזוב? לא תעזבי אותי. למה שאעזוב? הרבה אנשים עוזבים זה את זו. הרבה אנשים נפגעים מהאוטובוס. כן, זאת הבחנה קולעת. טוב, אני שמחה. אבא ישמח שאתה מצטרף למפלגה הזאת, התחייבות רצינית. אתה לא עושה את זה רק בשביל להתקדם בחיים או לשמור את המשרה שלך. אה, לא? לא, אתה מבין, אני לא עושה כלום כמו שצריך, נכון? אני חסרת תועלת. את אישה טובה. אני לא חושבת ככה. את האישה הכי טובה בעולם, אני אוהב אותך. באמת? כן, האהובה שלי, לא? כן. כן, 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 מה את? האהובה שלך. נכון. ו...
הבאתי את הקפה בעצמי. למנוע הפרעות. אלדר, זה יפתיע אותך אם אמר לך שדוקטור גבלס בעצמו העלה את שמך בפנינו? הוא זה שהפנה את תשומת ליבנו לרומן שלך. הספר ריקש אותו עמוקות. אובייקטיביות. זה מה שהיה לו להגיד. אתה מבין את זה? אובייקטיביות ביחד עם חמלה ואומן. תפסו אותי בזמן גרוע. עם אמא במצב שהכניסה את עצמה לתוכו, והמצב שלי כשראיתי את המצב שלה. הייתי מוכרח להוציא את כל רגשי האשמה שלי לתוך הרומן הזה, בעד רצח מתוך חכמים. אפילו בעצמו אין ברומן שלך. לא ידעת את זה, אה? עניין אותך מאוד לקרוא מה הוא כתב. הנה, מכתב ידו. אלוהים יסלח לי. היצור האנושי המחורבן, ארץ הגאווה, שעלה בי למקרא המשפט המקושקש בכתב ידו המעורר של אדולף. היה כתוב שם, נכתב מן הלב. תזמורת הרים בברית? כאן הייתה באמבטיה ותזמורת הרים הבברית נקנה ברגע שאני טולטלתי בין פאניקה לבין מחשבות רומנטיות על חזרה לטבע ולוויית אהובתי. תודה. הוא נתן לי ארוחת בוקר מלאה.
אני מצטערת שהמקום הזה הוא ממש דיר חזירים, אני לא מתמודדת כל כך עם הדברים. בסדר. אמרת לי מה שמה, ג'ון? אן. יש לך ילדים נחמדים. הילדה ממש נהדרת. עשית משהו בשבילי, ג'ון. תיגנתי לך נגני כבד. בדיוק הלכתי לעשות לך בצו. היה לך מספיק חם כאן? היה לי נהדר. ג'ון היה צריך להעיר אותי. נראית נורא צעירה, בת כמה? אני יותר מבוגרת ממה שאני נראית. אני כמעט בת 20. אני מאושרת להיות בת 30. אני לא מודאגת מזה שאני לא צעירה יותר. אם אני בת 30, אני בת 30. אני לא נראית כל כך רע, נכון? מה אתה חושב? מפקיע אל הגבריות! משלים את התבנית האנושית שלי!
הנאצים שגימבויים לנאצים. מהי המציאות האובייקטיבית? המציאות האובייקטיבית היא... שאין מציאות אובייקטיבית! אני לא יודע. מי יודע? איך אני יכול לנוע על אחדות הנפש? על ידי הצטרפות לנאצים? כן, זהו, אחדות הנפש. מה עוד הזיון המחורבן הזה יכול להיות? למה עוד להצטרף לנאצים המזוינים? זה מה שאני מחפש. אחדות הנפש! להצטרף לנאצים! זה כבר לא סתם העניין של מצבי החשמלי והכימי. זה גם העניין של ה... דיוק, אני חייב לדבר עם אנה. קודם כל, לפני שאוכל להגיע להחלטה סופית. כן. עכשיו אני מבין למה אני חייב לראות אותה. אני חייב? מקרה קלאסי של יחסים נוירוטיים. החבר הכי אהוב שלי הוא נאצי. הייתי חייב לדבר איתך, את מבינה? אתה מבין, אני לא בן אדם פוליטי. הלוואי שהייתי יכולה לעזור לך יותר, אבל אף פעם לא התערבתי בפוליטיקה. אז עכשיו מה שתחליט יהיה בסדר. אני לא יכולתי לעשות את הצעד הזה עד שלא שוחחנו עליו. הלוואי שיכולתי לעזור לך יותר. אני שונאת אותם, לרדת ככה על היהודים? אני שונאת את זה. תבינה, האידיאל שלהם יכול להיות גרמניה בלי יהודים, אבל המציאות היא שהיהודים הם חלק מגרמניה. זה לא מציאותי גרמניה בלי רופאים יהודיים. מדענים, רוקחים יהודיים וקפיטליסטים. ישו שבע שמיים בלי קפיטליסטים יהודים. אני חושבת, זאת אומרת, בני אדם, פשוט מתקיימים וחיים. לא משנה איזו ממשלה יש להם. אתה מוצא מישהו שאתה אוהב. אתה מקים משפחה ואתה דואג להם. לא זה מה שקורה. בסופו של דבר, אתה חייב להתקיים. וכמה שפחות לפגוע באחרים כשאתה מנסה להתקיים. אבל זה לא רק הרצון להתקיים ההצטרפות לנאצים. את לא מבינה, אם אנשים טובים כמונו יצטרפו אליהם, במקום להתרחק מהם, כי אנחנו אנשים טהורים, והדחפו אותם להיות קצת יותר הומני, להשפיע מבפנים, זה אומר לרמות את עצמך. ומה אם הם ידחפו אותנו לכיוון ההפוך? כן, זאת אפשרות, אבל אם זה יקרה אני אפרוש בטוח, אני אעיף את עצמי החוצה. אני אעזוב את הארץ, אנחנו נעזוב את הארץ. מה את חושבת? לא, זה לא טוב לפחות על עצמך כשאתה לבדך, אבל לפחות על מישהו שאתה אוהב. אנחנו נהיה בסדר. אנחנו נעזור זה לזה, נכון? כל זמן שאנחנו יחד. תקשיבי, זאת הפעם הראשונה בחיי שאני מרגיש ככה. לא משנה מה יקרה סביבנו, כל זמן שיש לנו זה, בצור. עוד מכתב שקיבלנו רק השבוע, אותו דבר בדיוק על זה. לשכת ראש הממשלה מקבלת בלי סוף בקשות מקרובים של אנשים שחולים במחלות נפש חשוכות מרפא, ולקבל את הסכמתו של הפירר להריגה מתוך רחמים של אותם חולים. זהו כמובן רק היבט נוסף של הדרך בבני העם הגרמני מתחילים להסתגל למצב האנושי כפי שהוא. בניית עורף והאמונות התפלות למיסטיקה ולסנטימנטלי. שלא תמיד מוליכות לחמלה ולאומני. אלדר! אלדר, אנחנו צריכים שתכין לנו מסמך ברוח שכתבת ברומן שלך. הצורך בגישה כזאת להריגה מתוך רחמים של חשוכי המרפא וחולי הנפש על פי עקרונות החמלה והאומני. הרומן נכתב בעקבות חוויה אישית. הטירוף הסנילי של אימי. בדיוק. זה מה שהופך את הניתוח שלך להיות כל כך בעל תוקף. כמו שאומר הפירר, מן הלב, וירושה לי להוסיף, מן השכל. אני מניח שהרעיונות שמובעים בבהירות כזאת בספר שלך, אלדר, מתבססים על הכרה פנימית, איתנה, לא? אני חושב שמתחת לדרגה מסוימת של איכות החיים האנושיים, כן, אני לא רואה כל טעם להמשיך ולקיים אותם. נקודת מבטו של הסובל עצמו ושל בני משפחתו. פרופסור, תרשה לי לדבר איתך לרגע אחד בגילוי לב. אני אשן הרבה יותר בשקט בלילה, אם אתה תבטיח את השתתפותך בפרויקט הזה. אתה ואני הרי יודעים הדברים האלה מסוגלים לצאת משליטה, לא? ישנם גורמים בתוך המפלגה. ומלבד זה,
היחס הבלתי אנושי שמתגלה לו פעם במוסדות הרפואיים. אם אתה תהיה איתה, אתה מצליח להבין אותי. אלדר, אם תהיה איתנו, זאת תהיה בשבילי ערובה לכך שכל שאלת ההומניות בביצוע הפרויקט הזה לא תלך לאיבוד משלב התכנון ועד להגשמה הסופית והמלאה של התוכנית. מה אתה אומר? אני אנסח לך הצעה בכתב ובפיר בשבוע הבא. מצוין, אלדר. מעולה. העתק אחד, ואתה מוסר אותו אליי אישית, ברגע שהוא מוכן. שירה גרמנית מאות שנים שימש המושג